קודם בואו נדבר רגע על המהפכה שהוכרזה בשנה שרק הסתיימה, ותככב כנראה אפילו יותר בשנה החדשה, מהפכת ה-AI שהולכת לשנות את כל העולם שלנו, ובעולם הפרסום שתמיד מזהה ראשון כל טרנד וכל רגש, שמחו לאמץ לפני כולם. הבינה המלאכותית הפכה מחזון כללי למשהו שכל ילד יכול להשתמש בו ולייצר סרטונים. האנשים שעובדים בפרסומות מאוד נהנים לשחק בצעצוע החדש. ניסינו לבדוק מה קרה לנו ולאן זה הולך. כשהפרסומת הזאת עלתה לאוויר, אף אחד לא חשב הרי שיהודה ברקן וזאב רווח התעוררו לתחייה פתאום. גם לא צריך להיות גאון גדול כדי להבין שחנוך דאום לא באמת מתחכך עם תנינים. שעדי אשכנזי ואסי כהן לא טסו להודו, עמוס תמם לא חזר לימי קום המדינה. בכוחות משותפים סללנו כבישים. וגם אין מצב שדוד בן גוריון הגיע משדה בוקר ותרם את הקול שלו מהכרזת העצמאות להפסקת הפרסומות. אבל האם ידעתם שהאנשים האלה לא אמיתיים, לא נולדו ולא התקיימו מעולם? וגם הנשים האלה מעולם לא יזכו למרוח ליפסטיק מרכך או קרם הגנה במבצע. כל מה שראינו כאן, הכוכבים והאנשים הרגילים כולם נולדו במחשב. תוצאה של שורת פקודה שכתב מישהו בחלון של תוכנה או אפליקציה. פרומפט קוראים לזה, מישהו ביקש וה-AI עשה. מה שמדהים בעולם הזה, באמת אין שום מגבלה היום. לא כמעט, אין מגבלות היום, אין באמת שום בעיה, אתה יכול לייצר כל דבר שעולה לך בראש. והדבר המדהים פה שזה לא רק שזה הופך את התהליך יותר זול ויותר מהיר, אתה יכול להגשים דברים שלא היית יכול. אתה רוצה להנחית חזר בתל אביב, פעם זה עולה מיליונים, אתה צריך לקחת אולפנים מיוחדים, לעשות תלת, היום אתה יושב בבית ועושה את זה די בקלות. אולי קודם כל נדגים איך עושים את זה, דוגמה קטנה שמעולם לא קרתה כאן באולפן. עכשיו דקה עם קקטוס הזהב. מכל הפרסומות ששודרו בשבוע האחרון, את מי הכי אהבתם, את מי הכי זכרתם, ולמי החלטתם להעניק את קקטוס הזהב? גר שובל מתמחה ביצירת אנימציית AI במחשב, מהבית שלה היא בוראת עולמות. את מגדלי הפאר שיקח לחברת הבנייה חג'אג' 7 שנים להקים על מה שהיה פעם שדה דוב, היא הקימה מהמחשב בסלון הביתי במשך 3 שבועות. חוויית מגורים ששמה אתכם במקום הראשון. היחסים האנושיים שלה עם המחשב הביתי יכולים להיראות מהצד כמעט מטרידים. ג'מיני אני מאוד מאוד אוהב שמתחנפים עליו, אז אני צריכה עכשיו קצת להרים לו. ברור שאתה יכול לייצר את הפריים הזה, אתה ננו בננה, מודל התמונות מספר 1 בעולם. אני מאמינה בך. הנה אתם רואים פה, זה הפרומפט בעצם שרשמתי לו. בואו נראה עכשיו. קודם כל זה לא כזה פשוט כמו שאנשים חושבים. אנשים חושבים שזה זרקתי פרומפט וגמרנו. לייצר פרסומת ב-AI זה לא דבר קל כמו שחושבים. את אומרת זורקים פרומפט, למה את בעצם מתכוונת לצופנו שלא כל כך מעורים בשפת היוצרים? נגיד פרומפט נקרא לזה רעיון, אבל כשאתה רוצה להעביר רעיון למישהו שאין לו מושג על מה אתה מדבר ועל איזה עולם אתה צריך להעביר את הרעיון בצורה הכי מדויקת שיש. ההתפתחות בתחום הוידאו בבינה המלאכותית טסה לשמיים במהירות שיא, שרק הולכת ומתגברת. מה שפעם לקח שנה לוקח היום שעה, מה שדרש מחשבי על נוצר בנייד, ובעוד שנה זה גם יקרה כנראה בשידור חי. זה שבן אדם עכשיו עושה קורס בבישול, זה לא הופך אותו לשף, כמו שעכשיו אם את תלמדי את הכלים, את לא מחר תהיי פרסומאית או קולנוענית, אוקיי? לקוחות קטנים יתחילו להפיק בעצמם דברים, וזה כבר קורה, את כל מיני שיפודיות ברחבי הארץ מפיקות לעצמם דברים נפלאים, במרכאות. אחרי שיש רעיון וסיפרנו עליו לתוכנה, וקיווינו שהיא גם הבינה מה הקשר נניח בין קקטוס לזהב, ולא תייצר דברים משונים, עכשיו דקה עם קקטוס הזהב. מכל הפרסומות ששודרו בשבוע האחרון, את מי הכי אהבתם, את מי הכי זכרתם, ולמי החלטתם להעניק את קקטוס הזהב? בעולם ה-AI לא צריך תפאורות יקרות ולא רישיון לצלם או טיסות לחול, לא מפיקים שחקנים רקדנים ניצבים, לא לשלם להם, לא להלין, להאכיל או לאפר אותם. בכל שרשרת המזון של עולם הפרסום, אנשים יצטרכו להתאים את עצמם לשינוי. מצד אחד אני אומרת זה מטורף באמת, ה-AI, והוא תורם גם לתחום שלי המון, וכמו שאמרת, הוא באמת יכול להחליף דברים מסוימים. העולם הולך לשם, זה לא שיש לנו בחירה. מה זה משנה אם אני נגד? כן, מאוד מטריד. כל הרובוטים כבר יוצאים, אתה רואה את ה-AI מתקדם, כן. זה משתלט לנו על העולם. אני לא אוהבת את כל לאן שהעולם הולך. לא, כל הקדמה וזה וזה. שנחזור לפשוט.
נועה קירל, שחיה כבר שנים בהפסקת הפרסומות שלה ביוקר, כבר צוחקת על כמויות הפרסומות המרושלות, העממיות, שמדוברות אלינו ברשתות החברתיות. לא צריך להשתמש בסכין גילוח יותר. באמריקן לייזר את נהנית מהסרתם שיער ל3 שנים ללא הגבלה. אבל גם אם היכולות של הבינה המלאכותית הולכות ומשתפרות במהירות שיא, המומחים מקווים שהגורם האנושי עדיין נחוץ. צורך בסיפורים טובים רק ילך ויתגבר, כי אתה חי בתוך עולם מאוד מאוד טכנולוגי, אז הצורך שלך בסיפורים והצורך בלרגש את הצרכן ולבוא איתו עם פתרונות טובים, רק הולך ומתגבר. את זה היה לא ישנה. בן אדם רוצה לקנות מבן אדם אמיתי. יש איזושהי עדיין בעייתיות עם זה, שזה לא אנשים אמיתיים. למשל, ראיתי איזשהו קמפיין של משרד העבודה. נורא דיברו על עבודים וזה, ואנשים היו שם ב-AI. אז צריכים להבין שאתה יוצא להפקה, אם זה בכלל נכון. לא כל דבר חיות ב-AI, גם לא כל דבר הוא מתאים. אז למשל, אני רוצה לדבר על עובדים, אני לא אראה אנשים שלא אמיתיים. ולא דיברנו על שימוש לרעה ביכולות שמתפתחות. ברוסיה לא דופקים חשבון, במילא כולם מחרימים אותם. ברוס וויליס, דיקפריו או תום קרוז כבר שוכפלו ללא ידיעתם ומצאו את עצמם מככבים בקמפיינים מוזרים. את זה מצליחים לנטר ולעצור, אבל ברור שקרב היום שבו אנשים מפורסמים לא יצטרכו בכלל לקום מהמיטה כדי לככב בפרסומת חדשה. יש פה ריח נפלא, זו תחושה, אוללה, מרגיש כמו 1000 פרחים. כשישי רזיאל עבד על פרסומת, הוא שחזר את הקול של הפרזנטור משה פרץ בשיר חדש, עם מילים שמשה לא שר מעולם. מושי, צעסר, איפה רוסם? זה מקסימה. מה מליחים? רוצה אנשים. היית מבדילה? לא. משה שמע את ה-AI, הוא אומר לי, תשמע, זה כזה מגניב, למה צריך לבוא להקליט? אבל יש משרד פרסום ורוצים להביא את התוצאה הכי פיין והכי מדויקת שיש, ובסוף הוא הקליט, באבנת אנטק. כמה אתה היית שמח אולי שתהיה דמות AI שלך, שלפחות אולי את הפרסומות תהיה, ואתה תקבל את הצ'ק הביתה? בחינם. תן לי יום צילום לשבת בבית ושה-AI יעשה את זה. לא סתם, חס וחלילה, אנחנו לא נוותר. שיעזור לי, שהוא יקום במקומי למונית וכל זה, AI, ואני אגיע מאוחר כזה, ב-11. אני מחכה לזה, אני מסתכלת על הטלפון ומחכה לזה. קודם כל, זה להשתמש בזכויות שלנו, אני לא צריך להצטלם, אתה יכול לישון. בדיוק, זה העניין, אנחנו... זה באותו סכום, אבל שאני לא גם בא ליום צילום? וזה אותו סכום? האם היית מסכים? קיבלתם את אישורי. זאת חרדה אמיתית, זה מוזר מאוד אם זה יקרה. אני לא מעוניין, אני מעוניין באינטראקציה של בני אדם. זה מאוד מלחיץ, ולכן זה מודחק. אולי נצטרך להמציא את עצמנו מחדש, כנראה. תוכלו לצלם פרסומת מהבית בכלל, לקבל את הצ'ק עכשיו אתה מדבר? אני חושב שאולי אני הבן היחיד בעולם ש-AI לא יכול להחליף אותו. יש יותר מדי מבנים הפוכים. ייקח לו זמן ללמוד את זה. אני חושבת שכמשהו חד פעמי זה יכול להיות מגניב, וזה גם קרה. פעם אחת היה איזשהו קמפיין הרנואר, הייתה מלחמה ולא יכולנו לצלם, ובוטלה לנו הטיסה או משהו, ואז פשוט עשינו את זה ב-AI, אבל אני אגיד לך את האמת, מה אני אעשה עם עצמי כל הזמן אם אני לא אעבוד? כאילו, סבבה, אני אקבל את המשכורת שלי, אבל אני אשתלם למוות. כאמור, בכל תחום של חיינו בתקופת ה-AI, יהיו רבים שישלמו את המחיר. אני לא חושב שזה יחליף טלנטים. בסוף אנשים רוצים לראות אנשים שהם אוהבים ומזהים. כן, אתה יודעת, אם צריך ניצבים, אז בוא נגיד שהניצבים כבר. זה תחום שיעלם. בחברת האופנה גנט כבר סרקו את הדוגמניות שלהם, כדי להשתמש בהן בלי להטריח אותן לצאת מהבית. איך המפורסמים מגיבים לזה? הם צריכים לאשר את התוצר? יש מצב שבאים ואומרים לך, זה לא מספיק דומה לי, תעשה לי קצת, אני אראה יותר חתיכה אולי? כן, כמובן. קודם כל כן. יצא לי לעבוד עם סלבריטי שדווקא ביקשו להיראות יותר אמיתיים. לדוגמה, שעבדנו עם דנה גרוצקי, אז היא ראתה את עצמה והיא אמרה, אני חושבת שהכפילה הדיגיטלית שלי יצאה רזה מדי, והיא ביקשה שזה ייראה יותר אמין, ולכן עשינו את השינויים על הדמות בעקבות הבקשות שלה. הגבול מתשתש, יש את משפיעני ה-AI. לא בטוח שאתם תדעו בעתיד הקרוב שמי שמוכר לכם מה שזה לא יהיה הוא אדם אמיתי או אולי חשבון שמנוהל על ידי משרד פרסום. אז בואו איתי לסיבוב בסניף סופר פארם לחדש מלאי ממתקים. אנחנו כבר רואים שיש איזשהם ניסיונות. בסופר פארם עכשיו משתמשים במשפיענית שהיא כולה עשויה ב-AI.
אני חושבת שאנחנו נראה עוד דברים כאלה. שוב, זה נורא תלוי. לכל אחד יש, לכל מי שיש איזה ערך מוסף אמיתי, יהיה לו מקום. אני לא חושבת שזה תעשיות שיבטלו אחד את השני. אני חושבת שזה יצמצם את הדברים היותר שטחיים, אבל מי שיש לו איזה ערך אמיתי מוסף לתת, יהיה לזה מקום. לאור העבר אפשר להניח דבר אחד, הטכנולוגיה תנצח. היום ה-AI הוא חוסך לנו גם זמן וגם כסף, ולאט לאט אנחנו צריכים להבין שהמנועי ה-AI מתפתחים בצורה כזו שהיא יכולה לעזור גם לנו וגם לפתוח לאנשי הקריאייטיב עולם חדש של אפשרויות, ואנחנו רק בהתחלה של המהפכה. ומה השלב הבא? החלטתי להתגייס למשימה ולגייס אותך. השחזור של ספי ריבלין המנוח נראה היום קצת כמו תקופת האבן של ה-AI, כמו גם השחזור של הקול של יעקב כהן המנוח בפרסומות של חברת החשמל. תרגע, זה התאורן! תרגע, זה התאורן! עכשיו נהפוך את זה ליעקב. תרגע, זה התאורן! תרגע, זה התאורן! אבל זאב רווח ויהודה ברקן כבר נראו לגמרי צעירים ויפים כמו שהיו בימי חגיגה בסנוקר כשעברו להפסקת הפרסומות, הכל לטובת המורשת התרבותית שלהם וגם, ואין בכך בושה, לטובת חשבון הבנק של היורשים. לא הייתה התלבטות, תראי, לפחות אני יכול להגיד לך על עצמי שאני שמתי לנגד עיניי את העניין הזה של ההנצחה של אבא שלי. עכשיו, בן אדם בן 20 פלוס יודע לדקלם את המשפטים מכל הסרטים, אבל הילדים היותר קטנים שרואים את הפרסומת, זה מכיר להם את אבא שלי, ושמחתי מאוד לעשות את זה. היו לכם דרישות מסוימות? שיהיה כמה שיותר מצחיק, ושיהיה כמה שיותר דומה, ועל זה גם באמת עבדנו עם העורך. מה חשבת שראית את זה בפעם הראשונה? צחקתי, קצת צמרמורת מהתרגשות לאבא, הסתכלתי למעלה, וכמו שאני מסתכל עכשיו, בטוח שהוא רואה את הרעיון הזה, ואומר לו, אבא, עשינו מה שהיינו יכולים לעשות, ואנחנו אוהבים אותך. אז כשמילת השנה של 2025 שהסתיימה הייתה סלופ, השפעת AI, שמתייחסת לתכנים האינסופיים שכל ילד מבצע בנייד, ומציפים אותנו ונראים אמיתיים, לאן כל זה הולך? נראה לי עוד לא ראינו חצי ממה שהדבר הזה יכול לעשות, אבל בסוף אנשים היום מחפשים אמת. בגלל כל ה-AI ובגלל כל הפייק ושאפשר היום לעשות הכל, אנשים בסוף הכי נהנים לראות תוכן אותנטי ואנושי. אפשר לקונן על אובדן האנושיות והרוח לטובת המחשב, אפשר לשבות כמו בהוליווד כדי להגן את זכויות היוצרים מפני ה-AI, ואפשר פשוט להכיר בכך שהמהפכה כבר כאן והיא לא תיעצר, ובטח שלא בהפסקת הפרסומות. מגיע לפה צונאמי, אוקיי? יוצא, עכשיו תסתכלי מהחלון, מגיע צונאמי, דבר ענקי, אוקיי? אנחנו לא יכולים לעצור את זה עם הידיים, אוקיי? אז תלכו, תלמדו גלישה, ותלמדו להתנהל עם הדבר הזה, כי זה פה להישאר. הראייה שלי היא שמי שפשוט לא יאמץ את זה, יוחלף. מי שידע להתקדם מעלה ולהבין שיש מגמות חדשות, יישאר רלוונטי. בשלב הבא אנחנו נראה שאפשר יהיה לבוא ולייצר קמפיינים וסרטים ולחלק אותם ולשנות אותם בהתאם לקהלי יעד שונים, וככה בעצם לטרגט. זאת אומרת, ממש לקחת תוצר בסרט ולהחליף בתוכו את המוצרים ואת האנשים, כך שיהיה את אותו קמפיין תחת אותו מסר שיפנה לקהלי יעד שונים. זו דרמה ענקית, אבל אני לא חושבת שמישהו חושב שזה ממש יחליף אותו. זה יכריח את כולם לעבוד אחרת, ולחשוב אחרת, ולהיות יותר טובים, ולהיות יותר מדויקים. עם מה אנחנו רואים על המסך, מה אמיתי, מה לא אמיתי. הלוואי והייתה לי תשובה לתת לך על זה. זאת האמת, אנחנו לא יודעים. ברור שזה ישתלט, דרך אגב, לא יעזור. היום אנחנו עוד לא מאמינים, אבל בקקטוס עוד 5 שנים, את תשבי בבית עם הילדים. אבל הפרצוף שלי יש שם, אין לי בעיה. ברור, ברור.